שלום לכולם וברוכים הבאים לפונקאסט שלי, המיקרופון האדום, עזרה ראשונה לניהול פחד קהל. ובפונקאסט הזה, שהוא בעצם פודקאסט טלפוני, אנחנו נצלול ברעיון בטלפון לעומק של הפחד הגדול ביותר בעולם, לפי ארגון בריאות הנפש האמריקאי לפחות. אנחנו מדברים על פחד קהל. הפחד לדבר מול שני אנשים או 1,000. אנחנו נחקור את העניין הזה עם כמה חברים שלי שאתם בטח מכירים, שחקנים, זמרים, מרצים, ספורטאים אולימפיים, מנהלי חברות, סטנדאפיסטים, סטארט-אפיסטים. ואני בטוח שאנחנו נלמד כמה דברים בדרך, כשהמסר העיקרי והחשוב ביותר הוא שגם השחקנים והמנהלים הגדולים והמפורסמים ביותר חווים או חוו בתחילת הדרך את הפחד לעמוד מול קהל. אז מה עושים עם הפחד הזה ואיך מנהלים אותו במקום שהוא ינהל אותנו? והיום יש לי את הכבוד לארח בשיחת הטלפון שלנו את מנכ"ל החטיבה האמריקאית לשעבר בכתר פלסטיק ויועץ עסקי בהווה, אורגד שפירא. אז יאללה, בוא נתקשר אליו. הלו. אורגד? כן. אהלן, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, זה כיף שאתה עונה לי. יפה מאוד. טוב, אנחנו נספר למאזינים שלנו קודם כל, אורגד, שאנחנו מכירים כבר המון שנים. אנחנו טיפסנו יחד לפסגת הקילימנג'ארו הקפואה אי שם ב-2018, במסגרת גיוס כספים לעמותת Make a Wish ישראל, נכון? אמת ויציב, לא נשכח. לא נשכח, זה אירוע מאוד מאוד חשוב וחרוט, מה שנקרא. וקשה. קשה מאוד, היה באמת קפוא, אבל חם בלב, כי יכולנו לעזור הרבה ילדים חולים בכספים שגויסו באמת במסע הזה. לגמרי. ולי הייתה הזדמנות להכיר אותך יותר לעומק, אז אני רק אגיד שמעבר לזה שאתה אחד המנכ"לים המוערכים במשק, יש לך לב ענק, בוא נתחיל בזה באמת. אז ככה, אורגד, אתה נחשב לאחד המומחים הכי גדולים בארץ, בחדירה לרשתות הכי גדולות בעולם, כמו הום דיפו, קוסטקו וכאלה. והבנה של תהליכי עבודה מולן. יש לך ניסיון של מעל 25 שנה בחיבורים, קשרים עם מפיצים, קניינים של רשתות של הקמעונאות הכי גדולות בעולם, וכל זה האמת בעיקר במהלך התפקיד שלך, בתפקידים בכירים בכתר פלסטיק במשך המון שנים, נכון? בכתר. כן, אמת ויציב. אז בוא תספר למאזינים קצת על עצמך, ככה קצת שנכיר יותר למי שלא מכיר. מה אתה עושה היום? היום אני יועץ עסקי, אני עוזר באמת, לוקח את הניסיון שלי ואת הרקע ומנסה לעזור לחברות, לעשות את החיבורים הנכונים, בעיקר בתחום של מוצרי צריכה, מוצרי DIY לרשתות גדולות בארצות הברית ובאירופה. לפני זה הייתי מנכ"ל של חברת אורטל, עושה קמינים. קמיני יוקרה. כן, בשוק הישראלי, בעיקר לשוק האמריקאי, שזה בכלל אירוע בפני עצמו, ולפני זה באמת הרבה מאוד שנים בתפקידי ניהול בכירים בכתר פלסטיק, עם התמקדות מאוד גדולה בשוק האמריקאי. יפה. כל הכבוד, קודם כל. המון דברים יפים. תגיד, מה הדברים שאתה עושה? בכיף שלך, כאילו מחוץ לעבודה, אתה יודע, וכתחביבים, מה אתה אוהב לעשות עם המשפחה וכו'? אני עושה הרבה ספורט. התחלתי גם כן, התחברתי עכשיו לשיגעון הפאדל. אני גר ליד הים. שזה טניס מאוד לא ברור, בין טניס לסקווש כזה. נכון, לגמרי, כן, זה שטף את המדינה עכשיו. כן. ואני רץ, צועד, מטפל בנכדים. נהנה. כן. יפה. אז אני רוצה לקחת אותך עכשיו קצת למנהרת הזמן, נקרא לזה. קצת ספר לנו קצת אחורה, איפה גדלת על החלומות של הילד אורגד. הקטן שלא חלם עדיין על כל העולם, אתה יודע. בכיף, נולדתי בתל אביב, אבל כל הילדות גדלתי בקריית אונו. אוקיי. אז עדיין לא עיר, היה מקום נהדר לילדים לגדול בו. דרך אגב, ההתחלה שלי עם דיבור מול קהל התחיל בזה שעוד הייתי כבן נוער בחוג לדרמות בבית הספר, והשתתפתי בכל הטקסים, תמיד אתה יודע, ליום הזיכרון ויום השואה, אז כבר מאז... חווית במה. כן, חוויתי במה לגמרי. גדול. לאחר מכן צבא בשריון, גם כן חטיבת הדרכה, אז גם שם, אתה יודע, הנושא של הדרכה והעמידה מול חיילים, התחום של ההדרכה. אחר כך, אחרי הצבא, כמה שנים טובות במערך ההבטחת שגרירויות של ישראל, כל מיני מקומות בעולם. במסגרת זאת עשיתי בניו יורק תואר ראשון ותואר שני במנהל עסקים. לאחר מכן חזרתי לארץ ישר למלחמת המפרץ, קיבלתי ערכת אב"ח בשדה ומיד ומשם הלאה.
התחלתי בקטר פלסטיק שהייתה $40 מיליון, ועזבתי אותה כשהייתה מעל $1 מיליארד מחירות. וואו, מטורף. והילד אורגד על מה חלם להיות? האמת, עולם התקשורת מאוד משך אותי, או התקשורת או העסקים. בחרתי בסוף בעולם העסקים, וזה גם מה שלמדתי, אבל עולם התקשורת, אקטואליה, חדשות, מאוד מאוד משך אותי. לא הסתייע, אולי טוב. לא נהיית קושמרו, אתה אומר, לא נהיית קושמרו. לא נהייתי. אבל זה תחום שמאוד משך אותי, מאוד מסקרן אותי, עדיין אני מאוד עוקב אחריו. יפה. ואתה אמרת שאתה עמדת מול קהל בכל מיני נקודות בחיים, אז שאלת המפתח והמהות של הפונקאסט הזה, האם חווית, או אתה חווה עדיין, פחד קהל? את האמת, לא, אני אוהב את זה, אני לפעמים גם מצפה לזה. ברור שיש, אתה יודע, לפני ותלוי באירוע, אז יש תמיד קצת חששות, איך ילך, מה יהיה, אבל אין לי איזשהו פחד משתק או משהו שגורם לי... דופק מואץ, הזעה וכאלה. כן, לא לרצות להגיע נגיד או משהו כזה. אני גם מכין את עצמי, אבל אני לא חושב שאני יכול להגיד שאתה יודע, סבלתי מזה ובלית ברירה נעמדתי מול קהל או מול אנשים. אז קודם כל להגיד לך שאתה מאוד מאוד בר מזל. כי לפי הסטטיסטיקות למיניהן, רק 10% מהאוכלוסייה מאוד אוהבים. לא, הנה, אני סוף סוף בעשירון העליון במשהו. אתה העשירון העליון, וזה כיף גדול, בעיקר בתפקידים שלך, כי זה באמת משהו שמאוד, לא נמנעת כמו שאתה אומר, המון אנשים שסובלים מזה, שזה רוב האוכלוסייה נמנעים בגלל זה, אתה יודע, לעשות המון דברים, וקודם כל מדהים איזה כיף לך בדבר הזה. מה אתה עושה נגיד, כשאתה מגיע לפני עכשיו איזו פרזנטציה ללקוחות גדולים, אתה יודע, בכל זאת זה יושב אותה על הפרק איזו עסקה של כמה עשרות אם לא מאות מיליונים גם יכול להיות וכאלה, אז מה ההתרגשות, מה אתה עושה בשביל להגיע כזה רגוע לפגישה הזאת? כדורים, לא, סתם. ציינית. אתה יודע, השאלה מה המטרה של הפגישה, בדרך כלל, אתה יודע, זה לזהות מול מי אתה עומד, מה המסרים העיקריים שאתה רוצה להעביר, ואז באמת לראות איך אתה מחבר את המסר לקהל, וכשאתה מאוד בטוח במוצר שאתה רוצה למכור, במסר שאתה רוצה להעביר, א' זה עושה את זה יותר קל, כי אתה מרגיש מאוד בטוח במה שאתה הולך לעשות, כי אם לא, אז באמת יש בעיה. ואז להכין את עצמך, אתה יודע, עם כל המסרים שאתה רוצה להעביר, לנסות לדעת במה אתה טוב ולמנף את זה, ומה שפחות טוב לשפר את זה. אז קודם חולשות. כן, ולנסות, לקחת את זה בקלות, לשלב תמיד הומור, להתחבר לאנשים, זה מאוד מאוד עוזר, אני חושב, כי אז נכון. מפרק את המתח, אנשים יותר מתחברים, גם אם זה הרצאה, גם אם זה מצגת, או גם אם זה פיץ' של מחירה, מהניסיון שלי זה מאוד מקל. ועכשיו פתאום שואלים אותך שאלה שאין לך מושג מה התשובה, ואתה צריך להיראות כמו אחד שיודע את התשובה, מול הלקוח הגדול ששואל אותך שאלה, אתה יודע, ואתה אומר, אוקיי, לא רוצה ליפול פה, מה אתה עושה? חוץ מלהגיד את האמת, ברור, להגיד את האמת תמיד הכי טוב, אין לי מושג, אבל זה קצת קשה. כל הנושא של ניהול הפתעות, זה באמת, א', אתה באמת מנסה להכין את עצמך למקרים ותגובות, אתה יודע לנסות לדעת מראש איפה אתה יכול ליפול ואיפה יכולים להפתיע אותך, אבל אין 100%. זה קרה לי מקרים של... תספר. באתי פעם לאיזה באמת פגישת מחירות גדולה מול הום דיפו, עם תכנון ועם מצגת, ואמרנו תשכח מהכל, זה מה שאנחנו רוצים, תפתור לנו את הבעיות האלה, ולוקח איזה שנייה, ואתה אומר, אוקיי, no problem. ומתחיל לאלתר, ולשמחתי זה הצליח, זה יכול גם לא להצליח. אין לי חוקים טובים להגיד לך באמת בקטע של הפתעות, כי נורא תלוי באמת בגודל ההפתעה, אבל הרעיון זה לנסות לשדר ביטחון, נינוחות, לא להילחץ יותר מדי. מה שאומרים נכון לא נכון, חרטט בביטחון.
כן, עד גבול מסוים, כן? כן, ברור, ברור. להיות אותנטי ולהעביר מסר שאתה יודע על מה אתה מדבר. נכון. לפעמים גם אתה יודע, גם זה קרה לי, תגיד חבר'ה, אין לי מושג, אבל בואו נתקדם, אבל הנושא הזה של ניהול הפתעות, א', להתכונן כמה שאפשר, באמת, כי יש מקומות שזה בשליטתך לגמרי, נגיד שאתה נותן הרצאה, ונגיד אין שאלות או אין דברים כאלה, אבל הרבה מקרים זה יכול להיות סשן של שאלות בסוף, שיכולה להגיע שאלה מפתיעה, או פגישת מחירות כמו שאמרת, והם יכולים פתאום להפוך את כל הסדר. אז א', באמת לשלוט כמה שיותר בחומר, ולהכיר את המטריה, ואז יותר קשה להפתיע אותך. אתה עושה חזרות על דבר כזה? נגיד עם מישהו, תשאל אותי, תתקיל אותי, כל מיני כאלה? בדרך כלל לא, אבל אני מנסה להתקיל את עצמי, זאת אומרת, לראות מאיפה יכולה לבוא ההפתעה, מה אני כן שולט, מה אני לא שולט, איפה אני צריך לחפור עוד קצת כדי לבוא מוכן. אני מתכונן לבד בדרך כלל. עוד דבר שאני בדרך כלל מנסה לעשות, זה ללוות כל פיץ' כזה או משהו עם איזושהי מצגת מלווית. זה גם עוזר לך מבחינת לזכור את הדברים שאתה רוצה, את המסרים העיקריים. אני לא מקריא מהמצגת, אבל יש שם איזשהו path כזה שמוביל אותך לאורך המסרים העיקריים שאתה רוצה, זה גם... וויזואלי זה נראה יותר טוב גם, כן. בדיוק, ויזואלי, כן, אז קצת יש משהו שאם אתה גם עושה את זה חכם, אתה גם יוצר עניין דרך הוויזואליזציה שאתה מייצר. זהו, ודבר נוסף, הייתי אומר, הנושא של שפת גוף, לא להתחבא מאחורי איזה פודיום, לא להיות כפול, לנסות להסתובב, לשדר את הנינוחות. אני חלק מכם, חבר'ה, אני לא פה באיזושהי פוזיציה של ביג בוס, אלא כמה שיותר אותנטיות, אני חושב, לשדר, ולא להיות כפול, לא להתחבא מאחורי משהו. זה מצוין, קודם כל מה שאתה אומר, באמת מצוין, ואני חושב שהדבר הזה גם, אתה יודע, יש קהלים גם שונים, אתה יודע, יש לקוח או לקוחות מאוד גדולים, שזה, נקרא לזה לחץ בצורה אחת, למול משהו שהוא, מול קהל שהוא קהל של עובדים, קולגות איתך, ספקים, אתה יודע, אנשים שהם איתך, זה קהלים שונים, יש לך הבדלים בקהלים? כן, ללא ספק, שאתה עומד מול לקוחות, אז... ויש דברים שהם... יש מתח מסוים. כן, יש דברים על כף המאזניים מאוד מאוד גדולים. אתה יודע, אם אני לא מצליח פה, אז הרבה מיליונים על כף המאזניים, אז זה באמת אירוע אחד. ויש אירוע שהוא יותר, אתה יודע, אם אתה מעביר הרצאה, או אתה מעביר איזשהו סשן מול עובדים שלך, או דברים כאלה, זה הרבה יותר קל. שם אני מנסה הרבה פעמים... לתת דוגמאות רלוונטיות מהיום-יום, מהעסקים שלנו, אנשים מאוד מתחברים לדוגמאות, אני תמיד מטבל עם סיפורים, כן. כן, בדיוק, עם סיפורים, אני מוצא שאנשים מאוד מתחברים לזה, כאילו, זה באמת נכון, זה היה ככה, ורואים את הרלוונטיות של הדברים, אז נכון שזה באמת אירוע מסוג אחר שהוא יותר קל לעיכול. ועכשיו אתה מול הלקוח אחד הגדולים שלך עם עסקה מטורפת, והבן אדם פרצוף פוקר, לא מעניין אותו כלום, נראה הכי מת, כל בדיחה שלך לא עובדת, אתה אומר על האיסטר, יש פה עשרות אם לא יותר מיליונים ומשכורות ופרנסה של אנשים עליי, איך אני יוצא מהלקוח הזה עכשיו, איך אני עושה אותו שהוא יהיה מרוצה, איך אני יוצא מזה מהרגע הזה? גם זה קרה לי פעם, הגיעו לקוחות גרמניים ובאתי, אתה יודע, כולי מעונה וכולי זה, ואני רואה שבסוף הם באים. אז הורדתי את העניבה, הורדתי את הז'קט, ניסיתי איזה אייס ברקר. להתחבר אליהם בעצם, זה נקרא רפור, לעשות מה שהם בעצם, כן. להסתנחרן אליהם, כן. כן, לא תחשוב שאני איזה פופאי, לא תמיד זה מצליח, לצערי היו גם כישלונות, אבל... אתה יודע, כן לנסות לחדור את הבן אדם, לראות איפה, כן הדברים שגורמים לו להזיז איזה שריר בפנים, ולראות איפה כן יש איזה עינון של... סדק, איזה סדק. ונסות לחדור דרכו, כי האלטרנטיבה, אם נכשלת, היא לא טובה. לגמרי. תגיד, ועד כמה אתה חושב שפחד קהל שכזה משפיע על ביצועים של מנהל, לצורך העניין?
תלוי שוב פעם באופי של התפקיד. אם מנהלים, אתה יודע, שיש להם פחד מאוד גדול, אז לא הייתי ממליץ להם, נגיד, להיות במחירות או דברים כאלה. אם אתה יושב כל היום מאחורי שולחן ואתה לא צריך אז זה פחות משפיע על מנהלים. נכון. אבל... שמע, יש כאלה בהרמת כוסית שנלחצים מעצם על לדבר לפני כמה עובדים, אתה יודע, עצם הדיבור, לעמוד ולהגיד שתי מילים בתור מנהל, אתה יודע. נכון לגמרי. תשמע, אני הייתי גם כצופה, אז אתה יודע, אתה רואה לפעמים אנשים שעולים על הבמה, והאנרגיה מתפרצת מהם, הכריזמה יוצאת מהם, זה קל להם. תמיד יש גם את הצד של התוכן, אמנם שבסוף, אתה יודע, כבר ראיתי אנשים שעמדו ונראו $1,000,000 והכל היה נראה ובסוף פלטו שטויות. לא אמרו כלום, כן. בדיוק. יש מקרים הפוכים של אנשים אתה יודע, יש להם פחד קהל, אבל המסר שלהם הוא מאוד מעניין. לכן אמרתי בהתחלה, מאוד חשוב לנסות למנף את מה שאתה טוב בו ולעבוד ולשפר את מה שפחות, כדי להגיע לתוצאה הכי טובה שאפשר. אבל אתה יודע, אנשים, היו לי גם קולגות שראית שהם ממש, הם מזיעים מזה, הם מרגישים לא בנוח מזה, וחלקם זה השתפר קצת עם השנים, וחלקם לא תמיד. זה חלק מהדברים שאפשר ללמוד ואפשר להתקדם ואפשר למנף, עד גבול מסוים אני מניח. אתה יודע, לא כולם, לא רוצה להשתמש, אני יודע כמה אתה פוליטי בקטע הזה. כן. ביבי עשה מזה, אתה יודע, קריירה, כן, הוא גאון בזה. נכון. תגיד, אבל יש נגיד בדרך, בכל החברות למיניהן והשלבים שעברת בדרך, מישהו התעסק בזה בחברה עצמה? כאילו, הייתה סדנת פרזנטציה או עמידה מול קהל, איזשהו אימון שנתנו למנהלים או אפילו לעובדים? למען האמת, לא בכתר, כמו הרבה דברים שם למדת לבד. על הבשר, כן. כן, בצבא דווקא למשל שלחו אותי לקורס, קראו לזה אז מתודיקה של הדרכה או דברים כאלה. אני מניח שבחברות וארגונים קצת יותר מסודרים, כתר הייתה חברה משפחתית שצמחה מאוד מאוד מהר, אז הרבה דברים למדת לבד, אבל אני מניח שבחברות גדולות וארגונים גדולים אז שולחים גם לסדנאות, בייחוד במקומות זה העיסוק שלך. כן. אז כן משקיעים בזה, כי זה חשוב. בהחלט חשוב. שמע, גם אתה יודע, וורן באפט אמר שזה היכולת המספר אחת, יותר מידע או ניסיון, זה לעמוד מול קהל, אם אתה רוצה להצליח, כי אתה תמיד תגיע מתישהו לשלב הזה לדבר מול קהל, מול חברים, מול עובדים, מול לקוחות, מול מי שזה יהיה. אז זה משהו שהבנו שהוא מאוד מאוד חשוב. תגיד, אבל נגיד בעידן עכשיו של אתה יודע, עבודה היברידית, מפגשים וירטואליים, אתה מדבר עם אנשים בחול, לקוחות בחול, איך כאילו השתנה האופי הזה שאנחנו מתקשרים עם כל מיני, נקרא לזה, סוגים שונים של קהלים בעידן הדיגיטלי, גם הפחד שאולי, אני יודע שאין לך, אבל איך אתה עושה את זה נגיד עכשיו מול מסך עם כמה לקוחות שאתה צריך לייעץ להם או לעבוד איתם? אז יש כאלה שרואים את זה דווקא יותר קל, כי נמנע ממך, אתה יודע, הצורך לעמוד פיזית מול זה, אתה מול מסך, אז זה טיפה כאילו יותר מרוחק. מצד שני זה יוצר אתגרים אחרים, של אני לא רואה את כולם, אני לא רואה את שפת הגוף של כולם, אתה יודע, יש גם כאלה שיכולים פתאום להוריד את עצמם מהמסך, ואתה לא יודע כמה אתה חודר וכמה אתה עובר באותו שלב, אז כאילו מבחינת האיזון החוזר זה קצת יותר קשה, לפעמים זה יותר קל לאנשים כי כי הם לא פיזית מולם, כן. בדיוק, אז יש את הריחוק, אבל אני מוצא שזה קצת יותר קשה, כי קשה לי לקרוא יותר טוב את התגובות ואת האיזונים החוזרים, אבל גם פה אני מנסה, אני זוכר שבקורונה, שלא יכולנו להיפגש כשהייתי מנכ"ל אורטל, אז רוב האינטראקציה עם העובדים הייתה באמת בזום, אז ניסיתי כל מיני כלים כאילו, אתה יודע, קצת ליצור עניין, ופתאום העליתי איזה שיר, שאומר להם תודה, או כל מיני דברים כאלה, כדי קצת לשבור את השגרה ולעשות את זה יותר מעניין. כן. אז צריך למצוא גם באמת לזה כל מיני כלים, או כל מיני ניואנסים אחרים שנותנים לזה קצת יותר עניין ועושים את זה טיפה שונה.
לעשות איזה adjustment. שמעתי סיפורי זוועות על אנשים שהיו בזום וחלק שכחו והלכו לשירותים והלכו פה, כל מיני דברים שהמדיה הזאת פתאום... הביאה לנו שלא הכרנו פעם. כן. כן, כן. תגיד, מה היית רוצה לדעת נגיד בתחילת הדרך, משהו שהיית רוצה לדעת, והלוואי והם מלמדים אותך, נגיד על עמידה מול קהל, בתחילת הקריירה שלך, שלא ידעת, ובמהלך הדרך אמרת, וואי, אם הייתי יודע את זה. יש את משהו כזה? בטוח יש, אני כרגע לא עובר לי... לא קופץ לך. לא קופץ לי, אבל בטוח יש, כי אתה יודע. משהו שלמדת בדרך, שאתה אומר, אוי, זה מעולה, אם הייתי, כאילו, וואו, איזה מזל שעשיתי את זה. זה בלקאוט, לא יודע, משהו שאתה אומר, אוי. כן, כשנתקעים זה... נכון. זה לא נעים. אני תמיד חושב על סטנדאפיסטים, שעומדים מול קהל, ופתאום, אתה יודע, איך יש להם את היכולת תמיד לאלתר, לא, הטובים עושים את זה חבר שלך. אדיר, כן. אדיר, אבל יש כאלה שפתאום, ויש שקט בקהל ואין צחוק, זה פחד מוות, לא? זה כן, תשמע, זה נוראי, זה נוראי. זה מוות קליני. מוות לחלוטין. תגיד, לסיום, הנה, אתה רואה זה קצר, לא כואב, לסיום, יש לך איזשהו טיפ אחד מכל השיחה שלנו, מכל החיים שלך, שהיית נותן למנהלים האלה שמקשיבים עכשיו ומתמודדים אולי עם פחד קהל, מה הטיפ שהיית נותן להם? הייתי אומר ככה, אתה יודע, באמת לכתוב לפני מצגת תמיד מה המסר ומול מי אתה עומד, ואיך לעשות את החיבור הזה בין המסר להתאים אותו לקהל היעד. זה אני חושב אחד הדברים הכי חשובים, כי כמו שאמרת קודם, הרמת כוסית מול עובדים או מול לקוח או מול בורד אגב, המסרים הם תמיד שונים, צורת העברה צריכה להיות שונה, נכון. להיות שונה, ואתה יודע, להתכונן, מי שיותר קשה לו להתכונן, להתאמן, למדוד את עצמך, לראות שאתה שולט בחומר, לצמצם הפתעות כמה שיותר, ותרגיש טוב, תהיה נינוח, תזרום עם זה, באת to have fun, כאילו. לגמרי. טוב, אני אגיד לך שאני באמת באתי to have fun איתך, והיה לי המון fun איתך, באמת, המון תודה אורגד על השיחה הזאת, ולמדנו מלא נראה לי, באמת, ומקווה שגם אלה שהקשיבו לנו, מנהלים, סטארט-אפיסטים, כל מי שבכלל עומד מול קהל, לקוחות, עובדים, שלמד גם הוא משהו. אני מאחל לך המון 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 עשייה, ורק בריאות, וטיולים בעולם, והלוואי שניפגש נעלה על עוד הרים, נטפס על עוד הרים, מה שנקרא. הקטע של ההימאליה. היה טוב, בוא. היה והיה טוב. קצת מישור. אני מסכים איתך, רק בריאות, אורגד, תודה רבה לך. תודה, ביי. תודה רבה לכם על ההאזנה, מקווה שלקחתם משהו לחיים שלכם, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו ברשתות השונות, בעמוד הפייסבוק שלנו, באינסטגרם, טיק טוק ולינקדין, שם תוכלו למצוא עוד תכנים, כלים וטיפים על פחד קהל. נתראה שם, ועד אז, המשך יום נעים שיהיה.